היי, מה קורה אנשים? כאן הערוץ החדש VVXG ושומר G, ועכשיו אנחנו משחקים לובס, וזה הפרק הראשון שלנו. תגיד שלום, מה קורה? מה קורה אנשים? יופי, מה קורה? שלום שלום. אוקיי, היום אנחנו בבלופס, הנה קלאסי, אם אתם רוצים כנסו אלינו, נשחק. טוב, אז אתה מוכן? 3, 4 יאללה, נכנסתי. יש פה גם... מן הסתם שעכשיו לניק יקראו VVXG וניק יקראו שומר. אוקיי. אם אתה רואה אותי תגיד לי. תקשיב, יש לך מפה, נכון? נו, אני ב-F1. או F1, אוקיי. אופק, אני בא אליך, מה זה, יש עלי 59 אנשים, אני יודע. איפה אתה? אני ב-E3 בינתיים. אני בא. אפשר להקדים פה את הזה. עם הגלגלת. כן, אבל זה לא טוב. אני אוכל אותו. מה? את מי אתה אוכל? אני אוכל כבר אותו, כמה יש לו בקטנים. אכלתי אותו. לא, אני יכול למות. אחי, יש שיטה איך להרוג פה אנשים גדולים, אתה יודע? כן. אתה פשוט... יש... איפה אתה? לא, לא יודע. אני ב-F3, אני כבר ב-388. או, 80 בפנים. וואי, אחי, נראה לי אני ליד מקום ראשון, אחי. אני מקום תשיעי. וואי, נייס, אחי. הנה אתה. תביא לי קצת. בוא לי. מה, אני לא יכול... הלו. דבילו. כן, אני לוחץ... הנה. או, חרוש. בום, אני גדול. תביא עוד קצת, איפה אתה? לאן אתה הלכת? יופי. זהו. יצא לי ב-256. יופי, שעכשיו. בכמה אתה? אני בכל זאת מקום תשיעי, what the fuck? אני מקום עשירי. נייס. הנה, יש פה יד. תאכל אותו. נייס. עוד אחד. חכה. יואו, יש לו אחד מצד שמאל, מצד ימין ממש גדול. יש פה ממש... אני ראיתי. אני ב-607. ברח. ב-607. לול. נו, תתחבר. אני אציל אותך. לא, אחי. הוא התפרק, אני אשמור. הוא התפרק. סע. הוא התחבר מהר, פאק, אחי. אני מתחבר. אחי, רוצות איך אני מכשיר אותו, תסתכל. נוכל לו את כל זה. זוז. אני מתחבר עכשיו ואני אוכל אותו. זהו. זוז, הוא מתחבר, אחי. מי מתחבר? אחי, כבר הכי למטה, אנחנו צריכים לעשות לו קומבינה. אכלתי אותו. לא אכלתי אותו. אכלתי אותו, דקטנים. אחי, תפוצץ אותו. נייס, כנס בו. הוא מת, נכון? קח את הזה. אחי, זרוק לי מהר את הזה. אתה אכיל אותי. פאק, לא. זהו. טוס אליו. נייס. כנס בו. תתפרק, תאכל אותו. לא, אל תעשה את זה. אני אוכל אותו. נייס. לא. פאק, לא. לא, אני ב-1100. הוא חוזר לי, אחי. הדבר הראשון, זה השלטון הראשון שלנו, אנחנו צריכים להיות בזה אחד, מקום ראשון. זה המקום אתה לא חושב שכמו, אתה חושב 50-60. הנה, עכשיו, וואו, אתה שלישי, אחי. זה אני יודע. אחי, מי זה? מה? אחי, רוצות לכם לראות אותו, אחי? בקל? בוא, תתחבר. בוא לידי, אחי. איפה הוא נעלם? הנה, בוא, סתכל. יש שם אחד ענק. בוא, סתכל מה אני יוצא, בוא, סתכל. לא שם. תאכל את הפיצקי. תאכל כל אחד. מאיפה הוא נעלם? וואי, אני כזה איתי, חכה, אני אתפוצץ. הנה, הוא פה, אחי, הוא פה. היי, תעזור לי, בא אליי. מי בא אליך? הנה, הם פה. אתה רואה את הגפלון הזה? תאכל אותו, אחי. הנה, פה, חי. אל תאכל, אני מסתבר.
אוהב שיש פה מוזיקה, האמת שהצופים לא ישמעו אותו. זוז משם אחי, יכול עכשיו. לא נראה לי היום נוכל נאכל. תן לי קצת אוכל אחי. שישה. אני ב-954. איפה אתה? אני קטן, אני ממש קטן, בואי הנה. חבר בינתיים אני מאחוריך. בוא, הוא רוצה יופי. תודה. בא לי שיהיה פה אפיק כזה. יש פה מישהו. אבל יכולתי, בוא, עכשיו בוא תנסה לאכולתי, בוא. בואי, אתה אמבה, לא אוהב אותך. למה התפצלת לי כל כך? יכולים להרוג אותך. לא, כי אני רוצה שהם יבואו אליך בכוונה, שתאכל אותם. הבנתי. לא, אל תנדרן. מי שלא יודע, אז אנחנו גם נעלה CSGO, נעלה קומפים, בתקווה שאני לקבל ריץ' עם טז 2. הופה. אל תאכל אותי, אני אוכל אותו בכוונה. אל תאכל אותי. תפוצל עליו. את כולו. בוא, תביא לי קצת. איזי ווין. לא מקום ראשון, אבל מקום רביעי גם. לא, היינו שלישי כבר. בסדר. הרגתי עוד אחד. איך תשים? תבוא אליי, תביא קצת. אחי, אני חייב לי את זה. מה? צריך לאכול אותו. אנחנו נהיה איזשהו מקום. זה מקום שני. בוא נאכל אותו. חכה. תביא לי מלא. או פאק. משם, זוז משם. הוא יאכל אותי בסוף. לא, הוא אוכל אותי. לא. תביא לי מהר. תביא לי לאכול אותך, אני אנסה לאכול. כנס בו, זהו, אני מת. אני רוצה להסתכל עליך. שלא יתחבר לי, עכשיו אם הוא יתחבר לי, אני מת. לא, איך אני עובר דרך זה? איך אני עובר אליך? אני לא יכול להסתכל עליך וזה מעצבן. וואו פאק. הלך עליי. הלך עליי אחי. אתה מת זהו? לא מת, אבל אני לא יכול להסתכל עליך. אני ממש קטן וכולם עליי. ואחי אני בדי 2 אם אתה רוצה. לול. כן אבל אחי, טוב אני פשוט אכנס, אני אצפה בך, כי אני מתתי זהו. אתה איפה אתה? איפה אתה אחי? מה? בום, אכלתי. נייס. אכלו אותי. אתה אכלת אותי נראה לי. מה? כן, אתה אכלת אותי. לא, סליחה. למה לא אמרת שזה אתה? הייתי מפיך אוכל. לא, כי אחי, באמת... אחי, אני רואה את המקום הראשון, מקום ראשון לידי אחי. לא, הופע. שנייה, אני מוצא את אדיר ואני אחזור. אומייגאד, תסתכלו מה הוא עושה לו. אומייגאד, אומי פריקינג גאד. לא, אני מת. אני רציתי להסתכל עליך, אבל הצלחתי. הנה אתה. נייס. מקום ראשון אחי. נייס. גם נייס. הגענו למקום ראשון. מה שאני חשב שהוא לא יכל להגיד עליו. מקום ראשון, זהו חבר'ה. טוב, הגיע הזמן לסיים חבר'ה. היה אחלה של משחק עכשיו. נצלם עוד אחרי זה אם אתם רוצים, אם תרשמו לנו מה אתם מעדיפים יותר. איתכם היה עכשיו VVXG ושומר, יאללה חבר'ה, להתראות לכם.